שלום לכם וברוכים השבים לעוד סרטון שלי. בסרטון הבא אני הולכת לענות על שאלה שהרבה אנשים שואלים אותי. אם אני חווה תחושה של דה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה כתוצאה מסמים, משימוש בסמים או בקנאביס, האם אני יכול לחזור לעשן קנאביס או סמים בכללי? אז אני הולכת לענות על השאלה הזו, בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. התופעה הזו של אנשים שמתחילים לחוות דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה אחרי שימוש בקנאביס או בסמים כלשהם, זו תופעה מאוד נפוצה. הסיבה לכך, הסברתי כבר בסרטון אחר, זה בגלל שבמהלך הסאטלה התעוררה איזושהי טראומה או חרדה שיצאה משליטה ומפרופורציה, ואז בדרך כלל אנשים חווים מה שנקרא סאטלה רעה, הם לא מבינים את זה, הם לא מזהים את זה, זו תחושה מאוד חזקה וקשה, ואז היא נשארת איתם בגלל שהם מאוד מפחדים. בדרך כלל הפחד הגדול ביותר זה האם השתגעתי בגלל סמים. אז בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה לא, בגלל שדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה לא עונות על ההגדרה של שיגעון, של להשתגע, ולכן אף אחד לא משוגע והכל בסדר. חוץ מזה שגם דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זו תופעה שיכולה להיעלם עם טיפול נכון. זה בעצם תופעה שמגיעה בגלל שהחרדה, הלחץ והפחד מאוד גבוהים וחזקים, ולכן היא מגיעה כדי להגן עלינו מהתחושות האלה. ברגע שאנחנו נפתור את התחושות האלה, אז גם התחושה של הדה-פרסונליזציה והדה-ריאליזציה ייעלמו. אז הרבה אנשים שזה התחיל להם מסמים, שואלים אחרי זה, האם אני יכול לחזור לעשן? אז התשובה היא מורכבת, היא כן ולא. ברגע שזה מתחיל כתוצאה מסמים, מה שקורה זה שנוצר פחד מהסם, פחד מהסאטלה, פחד מאיבוד שליטה בסאטלה עצמה, בעישון. בגלל זה גם יש הרבה אנשים שמפתחים חרדה אפילו מהריח, או אפילו מדיבור על סמים, או אם מישהו מעשן לאדם סמים, הם ממש יכולים לחוות תחושה קשה של ניתוק או של חרדה. בגלל שזה באופן לא מודע מחזיר אותם לאותו זיכרון שכשהם ישנו הם חוו את התחושות המאוד קשות, ובגלל שהזיכרון הזה לא מטופל, אז הם חווים את אותן תחושות קשות, הם חווים את הטראומה, הם חווים את החרדה, הם חווים את הפחד ואת הניתוק. ברגע שהחוויה הזו תטופל, אז גם הם באמת יוכלו להיחשף לזה בהדרגתי. כנראה שמי שיבחר לעשן ירגיש בפעמים הראשונות תחושות של ניתוק מאוד חזק, של חרדה, ויחווה התקף חרדה. בדרך כלל הפחד הוא אם אני אשן, האם אני אשתגע? לא. זה לא קשור בכלל למקום של להשתגע. אתה כן תחווה או תחווי התקף חרדה מאוד גדול. בגלל שיש שם פחד לא מטופל. שואלים אותי תמיד האם אני ממליצה לעשן או לא ממליצה לעשן. אני לא יכולה להמליץ לכם מה לעשות, כי אני לא מכירה אתכם באופן אישי וספציפי. באופן כללי, אני לא בעד סמים, אז כל אחד יעשה את הבחירות שלו. אני יכולה רק להגיד שאם זה קרה כתוצאה מסמים, ומיד אחרי, לא רק מסמים, מכל דבר, כל דבר שחווינו ממנו איזושהי תחושות קשות, טראומה, פחד, חרדה, אם אנחנו ישר נחזור לעשות אותו, אנחנו נבטל את הטראומה מהאירוע הזה. זאת אומרת, אם זה קרה כתוצאה מקנאביס ומיד אחרי עישנתי קנאביס, אז כנראה שאני לא אפחד מהקנאביס ולא תתפתח לי החרדה הזו סביב הקנאביס. זה לא אומר שזה יפתור את הדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה ואת החרדות, זה רק אומר שהקנאביס הוא לא יפחיד אותי באופן ספציפי. אם עבר זמן, כנראה שברגע שאני אעשן, אז אני אחווה חרדה, אני אחווה התקף חרדה, וזה יקרה בכמה פעמים הראשונות. מי שמאוד חשוב לו לעשן, חשוב להבין שצריך לעשות כאן תהליך הדרגתי, והייתי ממליצה לעשות את זה ביחד עם מטפל או מטפלת,
טיפול CBT, או אפילו רק לתהליך כדי לבטל את הפחד הזה. לא חייב לחזור להשתמש. יש לי הרבה אנשים שאני מלווה שלא חזרו לזה וזה בסדר. יש כאלה שבחרו לחזור ולעשן. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. הדבר החשוב שהפחד הזה לא ינהל לכם את החיים. ובדרך כלל מי שנוצר לו פחד מקנאביס או מכל דבר אחר, זה שובר אצלו אמונות פנימיות לגבי עצמו של עד כמה הוא חזק ועד כמה הוא יכול להתמודד עם דברים ועד כמה הנפש שלו חזקה ומסוגלת להתמודד עם דברים. אז בדרך כלל כדאי להתמודד ולשבור את הפחד הזה ספציפית בשביל לקבל חזרה את הביטחון ואת האמונה בעצמי שאני יכול להתמודד עם הכל ואני חזק ושום דבר לא מפחיד אותי ואני יודע איך לשלוט על עצמי ואני לא מפחד שפתאום משהו באמצע החיים ייקח שליטה עליי ויגרום לי להרגיש כל כך לא טוב ופחד וחוסר אונים מאוד גדול. אז אני מקווה שזה ענה לכם על השאלה. אתם תעשו את ההחלטה שלכם אם אתם רוצים לחזור לעשן או לא. אתם יודעים כבר עכשיו מה יקרה עם המידע שנתתי לכם. אם זה יעשה לכם טוב או אולי התקף חרדה או לא יעשה כלום. אני יכולה להגיד לכם שמי שזה קרה לו כתוצאה מקנאביס כן יכול בתהליך הדרגתי וטוב לחזור ולעשן. יש אנשים שחזרו לעשן, כל אחד עושה את הבחירות שלו. אני מאחלת לכם בהצלחה בכל בחירה שתעשו. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לי אותן כאן בתגובות. ואם אהבתם את הסרטון אז תעשו לייק, וניפגש בסרטון הבא. ביי!